זריקה בליסטית מבוססת עיבוד תמונה, רובופיזיקה, כיתה י"א, אורט קיאט ביאליק, 2019. בפרויקט שלנו שילבנו מספר רבדים כדי ליצור מערכת שלמה שתבצע את המטרה הסופית שלנו, סיכול ממוקד. החלטנו להתמקד בשני תחומים מרכזיים, הפיזיקלי והטכני, וליצור ביניהם קישוריות שלמה דרך מאגר נתונים שבנינו בפיירבייס. על המסך אתם יכולים לראות בעצם שני מסכים. המסך השמאלי הוא צילום צידי והמסך הימני הוא לב הפרויקט. ניתן לראות כי הוא מתחלק להדמיה ממוחשבת בתוכנית V-Python, ובנוסף, פיד שמגיע מן המצלמה מוצג על המסך. מתחת להדמיה מופיעים כל הנתונים הבליסטיים לאחר חישוב. המתנדב זז מצד לצד והמערכת עדיין ננעלת עליו, וכאשר בקרוב נלחץ על כפתור שוט, המערכת תבצע ירי ולבסוף תפגע במטרה, כפי שאפשר לראות. לאחר ניסוי הזה נציג ניסוי נוסף, בו אנו מציגים את המערכת מול שלושה מתנדבים במקום אחד. לפני בחירת המטרה, המערכת נמצאת במצב סריקה והיא מחפשת תווי פנים. כל פעם שהיא מצליחה למצוא, היא מוסיפה את תנועת המזוהה למאגר הפנים שנמצא מתחת לכפתור השוט. לאחר בחירה של המטרה, המערכת תפסיק את מצב הסריקה ולא תוסיף יותר פנים אל המאגר. כעת בחרנו אחד מהמשתתפים, ובצד ימין של המסך אפשר לראות בעצם את התנועה של המערכת שלנו עד לנעילה. ברגע שהיא ננעלת, היא מחשבת את הזווית המתאימה לפגיעה, ולבסוף נלחץ על כפתור השוט והתבצע ירי. הנה, פגיעה. כעת נוכל אפילו לבטל את הבחירה ולתת למערכת להמשיך לסרוק פנים בכדי לפגוע במטרה נוספת. אז בעצם נעביר את הבחירה. אנחנו רוצים לפגוע במשתתף אחר מן המתנדבים שלנו. כיוון שלא רצינו לפגוע במתנדבת, החלטנו לתת למערכת להמשיך. עד להתמקדות על המתנדב השלישי. עליו ביצענו את הירי והוא נפגע. תודה רבה.